לכולם, או אולי שלום שוב לכולם. אני לא יודע מי, אני רואה פה כמה וכמה פרצופים של אנשים שהיו גם במושבים של הבוקר, אני לא יודע בדיוק כמה. מי שנשאר יופי, באמת הרעיון שלנו זה ליצור את החיבור בין סוגי השיח והעשייה השונים. אז אנחנו עכשיו נפתח באמת במחצית השנייה של הכנס שלנו. ברשותכם אני אפתח בכמה דברי פתיחה. אנו עומדים בתוך משבר, ומניסיון עבודתנו אנו יודעים שכל משבר מוליד מרץ חדש. במילים אלה פתח יוסף שפרינצק את דבריו לכבוד חגיגות העשור להצהרת בלפור ב-1927. מהמשבר ביהדות הרוסית בשנות ה-80 למאה שעברה, הוא המשיך, יצא בילו. מהמשבר של ימי המלחמה יצאה תנועת החלוצים. משבר אוגנדה נתן לנו את כיבוש העבודה. אנו מאמינים שגם המשבר הנוכחי של שנות ה-20 אז יוליד לנו מפעל יצירה שיהיה לאחד הגורמים בהגשמת הצהרת בלפור. ואני רוצה להדגיש שאת הדברים האלה אמר שפרינצק בלי שהוא היה במושבים של הבוקר, אבל הוא מתכתב איתם יפה. כמו שפרינצק לפני 90 שנה, גם אנחנו היום מציינים יום שנה, את יום השנה ה-140 לתחילת כתיבתו של השיר תקוותנו של נפתלי הרצינגר. נדמה לי, וזהו גם המניע ההתחלתי לעצם הרעיון של הכנס ושל המבנה שלו, שגם היום אנחנו עומדים בתוך משבר. החברה הישראלית נראית שסועה ומפולגת מתמיד. וגם אם שסעים היו תמיד, נדמה לפחות שפעם הייתה תחושה של מכנה משותף כלשהו, של תקווה בסיסית משותפת, שהייתה הבריח שחיבר בין כל אותם זרמים רעיוניים, מדיניים, תרבותיים וחברתיים, שהיו מאוד שונים זה מזה, אבל את כולם ניתן היה לזהות כשייכים למילה הגדולה הזאת, ציונות. אני אציין בהקשר הזה, דיברנו זה קצת בבוקר, שגם את התאריך הזה, כ"ט בנובמבר, אמרנו את זה בבוקר, בחרנו לא במקרה. לפני זמן קצר התוודעתי לספר של חוקר הספרות האמריקאי ריצ'רד רורטי, הספר קוראים Achieving Our Country. אף כי הספר עוסק בארצות הברית, בראשי הדהדו דבריו כרלוונטיים וחשובים לחברה הישראלית. גאווה לאומית, כותב רורטי, היא עבור מדינות המקבילה לכבוד עצמי עבור הפרט, תנאי הכרחי לשיפור עצמו. גאווה לאומית רבה מדי עלולה אומנם להוביל ללוחמנות ולאימפריאליזם, הוא מתריע. בדיוק כפי שכבוד עצמי מופרז עלול להוליד יהירות ושחצנות. אך כפי שללא כבוד עצמי מספיק, הפרט מתקשה להפגין אומץ מוסרי, כך מיעוטה של גאווה לאומית מפחית את האפשרות לשיח ער ואפקטיבי אודות מדיניות לאומית. אלה המקווים לשכנע אומה לעשות מאמצים כלשהם, צריכים להזכיר לה את הדברים שבהם היא יכולה להתגאות, כמו גם את הדברים שבהם עליה להתבייש. עליהם לספר סיפורים מעוררי השראה על פרקים ודמויות מן העבר הלאומי, פרקים ודמויות שלהם רצוי לשמור אמונים. למען מטרה דומה לזו שמדבר עליה רורטי, התכנסנו כאן היום. אנחנו מעוניינים להיזכר באותה תקווה שעליה כתב אימבר, או אולי נכון יותר לדבר על קשת רחבה של תקוות, שהיו אולי שונות זו מזו, אך הצליחו להצטופף תחת אותה תקווה שביטא אימבר בשירו. הכנס הזה, ציינתי, צמח מתוך פעילותה של קבוצת מחקר תרבות עברית במרכז ללימודי ישראל במכון בן גוריון ובאוניברסיטת בן גוריון. המוקד והבסיס לפעילותה של הקבוצה בכלל הוא כי ההבחנה הרווחת בין עשייה אקדמית מחקרית לבין השיח הציבורי היא מלאכותית ומוטעת מיסודה. דיברתי על זה קצת גם בבוקר. כפי שמעיד שמה של הקבוצה, אנחנו חוקרים העוסקים בתרבות, ואנחנו מאמינים שחקר התרבות מהווה נדבך אחד של הפרויקט המתמשך של יצירתה ויצירתה מחדש התמידית של התרבות העברית. תקוותנו הקטנה בהקשר הזה היא כי העשייה המחקרית שלנו לא תהווה עשייה של צופים מבחוץ, אלא עשייה של סוכני תרבות הפועלים בתוך ההקשר החברתי-תרבותי והפוליטי שבו אנחנו חיים. עוד מילה על כותרת ספרו של רורטי. קשה קצת לתרגם את המינוח שלו, מינוח שהוא למעשה שואל מהסופר ג'יימס בולדווין. לכאורה צריך היה לתרגם את השם Achieving Our Country כהשגת ארצנו או משהו כזה. אז תרגום סביר. חלק גדול מהמוטיבציה לכנס הזה הוא רצון להשיג את אותם יעדים נכספים המגולמים בשירו של אימבר ובתקוות הציוניות או חלקן בכלל.
אבל דומה שאת המילה אצ'יב צריך לקרוא גם כי יושבת איפשהו בין המובן של להשיג לבין להגשים. מילה שיש לה ותק ומשמעות בהקשרים ציוניים. וכאן בא לידי ביטוי התפקיד העמוק יותר שאנחנו מקווים שנוכל לייחס ולו במעט לכנס הנוכחי. בדומה לשפרינצק, שהחל כי המשבר של שנות ה-20 יוליד מפעל יצירה שיהיה לאחד הגורמים בהגשמת הצהרת בלפור אז, כך אנחנו מקווים כי מתוך תחושת המשבריות והפילוג של היום, נוכל להוות חלק בצמיחתם של מפעלים שיגשימו, יקחו את העניין של ההגשמה, יגשימו את יעדי העומק של הציונות. כשנשאל, ואפרופו, מה הם יעדי העומק? כן? כשנשאל דוד בן גוריון, ברעיון המתועד בסרט הדוקומנטרי, בן גוריון אפילוג, שאני מקווה שכולם פה ראו, ומי שלא, כדאי לראות, אם עם ישראל הוא עם סגולה, התשובה שלו היא עדיין לא. שנים לפני כן, גם הוא בתגובה להצהרת בלפור של שנת המאה של הציון השנה, שאל חברו של בן גוריון, ברל כצנלסון, כך, האומנם ישקיע העם את כוחותיו בבניין בית לאומי, אשר לנדלורדים ישורו בו, אשר מתחת לחירות הלאומית תשלוט העבדות הכלכלית, אשר הזהב יקנה בו את הכל, העובד יעבוד תחת שבט הנוגס, ובאשת התרבות הקיימת, כיפוח חיי העובד, שיעבוד האדם, תפרח ותסעסק, ברור שהתשובה שלו היא לא במיוחד חיובית. ברל ובן גוריון מזכירים לנו כי יעדי הציונות, התקוות שעליהן היא התבססה, הם עוד בתחילת הדרך. את מושבי הבוקר של הכנס הקדשנו לשיח אקדמי מחקרי על התקווה ועל התקווה ועל המתח שבין ייאוש לתקווה בציונות. את המושבים הקרובים נקדיש לבחינה פחות אקדמית אבל לא פחות מעמיקה אני מקווה של מקומה של התקווה בתרבות ובחברה הישראלית היום. נדמה לי כי התקווה ויחד איתה מידה של גאווה לאומית במה שניתן וראוי להתגאות בו ומודעות חדה לדברים שאין להתגאות בהם הם בין התנאים המוקדמים למציאה מחודשת של תקוות משותפות ושל כוח הרצון המשותף לפעול למענן. ואני אסיים את דבריי בנקודות האלה. אני רק רוצה בקצרה לשוב ולהודות לשותפינו פה ביד בן צבי, שנתנו לנו את האכסניה הנהדרת הזאת ושיתוף פעולה פורה ונהדר. לכל שותפיי בארגון הכנס, כל חברי קבוצת תרבות עברית, ועזרא ברום ודביר צור, במיוחד שעמלו קשות. ואני עכשיו רוצה להזמין לבמה את דוקטור פולה קבלו, שהיא מנהלת מכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות באוניברסיטת בן גוריון, שמעתם את המילים האלה כבר הרבה פעמים היום, והיא גם מנהלת המרכז ללימודי ישראל שבתוכו יושבת קבוצת המחקר הזאת, להגיד דברי ברכה פולה. אז באמת תודה לאכסניה, היא אכסניה מתבקשת, בתור מי שמבלה די הרבה בצריף בן גוריון, אני יכולה לומר לכם שיש שם שני חברים של בן גוריון, באופן ויזואלי יש שני חברים של בן גוריון בצריף, שמסתובבים בתערוכה, אחד מהם זה ברל, שנמצא על שולחן העבודה שלו, בחדר העבודה שלו, והשני זה בן צבי. בן צבי ובן גוריון, יש איזושהי יצירה אמנותית שהיא מעין אגמית כזאת. ובאמצע, זאת אומרת, אתה הולך מכיוון אחד, אתה רואה בן צבי, מכיוון השני אתה רואה בן גוריון, וכמעט כל מי שבא לצריף, אומרים לו, אבל אל תפספס, תסתכל מפה, תראה את בן צבי, תראה פה את בן גוריון. אז גם אם הילדים, עם בני הנוער של היום, לא תמיד זוכרים מי זה בן צבי, כי אני בטוחה שהם זוכרים מי זה בן גוריון, סתם, אולי זה קצת התרברבות, אז הם... ברגע שהם רואים אותם ביחד, הם מיד שואלים, ואז הם מספרים להם מלבד שבחיו של בן צבי, הם מספרים להם גם שהם היו חברים טובים, הם בעצם היו שותפים לדרך. אז זה טבעי שאנחנו כאן, החיבור בין מכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות ויד בן צבי, הוא חיבור טבעי, ואני בהחלט מרגישה בנוח עם העניין הזה, גם כשאני צריכה את הדין וחשבון לזה שהם מסבירים, מבקשים ממני לפרש לפרשן מה הוא היה אומר, כיוון שזאת השאלה שהכי שואלים אותי, מה בן גוריון היה אומר, אז אני אומרת שהוא היה מאוד מרוצה אם הוא היה כאן היום. עכשיו, כמה מילים על מאלי. מרכז לימודי ישראל, הידוע בכינויו מאלי, הוא בעצם יוזמה חדשה במכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות, שהוא בעצם יחידת מחקר באוניברסיטת בן גוריון בנגב, שיושב בקמפוס דה בוקר, שהוא בעצם הקמפוס המחקרי של האוניברסיטה. המרכז הזה שהתחיל לפעול לפני שנה,
הוא בעצם הזדמנות שהייתה לנו במכון להביא, הייתי אומרת, לידי מימוש הרבה מאוד חלומות, חלומות ותוכניות וחזונות ששמרנו במגירות במשך הרבה מאוד שנים. כי כמכון מחקר קטן ללימודי ישראל, תמיד נהננו מאיזשהם נכסים ייחודיים, כמו ארכיון בן גוריון שיושב אצלנו, כמו ההוצאה לאור של מכון בן גוריון, שהיא ההוצאה לאור האוניברסיטאית המובילה בתחום של פרסום ספרים בחקר ישראל, מדינת ישראל. הוצאה לאור של יד יצחק בן צבי, כמובן יש לה את הזכויות שלה, ועוסקת בספקטרום יותר רחב של ארץ ישראל. ויש לנו סגל אקדמי ותוכניות הוראה לתואר ראשון ושני ודוקטורנטים, ומשהו היה חסר. הדבר הזה שהיה חסר היה לנסות, היו בעצם שני דברים עיקריים שהרגשנו בחסרונם. אחד, הרגשנו שכל אחד מדבר עם עצמו. מלבד המפגש עם הסטודנטים בכיתה, הרגשנו שאנחנו לא מנהלים מספיק דיאלוג, לא מנצלים את האינטימיות הקהילתית של קמפוס דה בוקר כדי לייצר מפגש בין חוקרים שנמצאים בשלבים שונים של המחקר שלהם. אנחנו בעצם התקננו באחינו מעבר לכביש, שזה אנשי הביולוגיה והטבע שנמצאים גם הם בקמפוס, ואמרנו, גם אנחנו רוצים מעבדות. אנחנו רוצים מקום שבתוכו התפתח שיח והחלפת דעות והחלפת מידע בין אנשים ברמות שונות של רכישת הידע שלהם, ואנשים שישירו אחד את השני, בעצם זה ששייכים לדורות שונים ולדיסציפלינות שונות. אז זה דבר אחד שהיה חסר לנו, והחלטנו להקים מעבדות. קבוצת תרבות עברית שיש המכנים אותה על פי הכינוי המקובל אצלנו, מעבדה תרבות עברית, מסרבת לקבל את המושג מעבדה. הם מתעקשים שקוראים להם קבוצה, זה חלק מהמרידה העברית שלהם. בניסיון שלנו לכפות עליהם, זה משהו שהם טוענים שהוא לא עולה בקנה אחד עם הכוונה של מעבדה זה לטבע או משהו כזה. יש איזה הסבר שקשור לשפה העברית, אבל מעבדה תרבות עברית או קבוצה תרבות עברית היא חלק ממערך של כרגע 4 קבוצות, ואחרי משנה הבאה 5 קבוצות. הקבוצות במחקר אחרות כוללות את קבוצת בן גוריון, ברור. קבוצת העולם היהודי, מבטים מישראל, קבוצה שמסתכלת על העולם, מתבוננת על העולם היהודי, אבל באופן שבו העולם היהודי משפיע ומקרין על השיח הישראלי ועל התרבות הישראלית. הקבוצה הרביעית שפועלת כבר השנה היא קבוצה שעוסקת במערכות יחסים בתוך החברה הישראלית, והיא בעצם כרגע מתמקדת ביחסי יהודים ערבים. במשך השנים היא תצרף עוד קבוצות בתוך החברה הישראלית שהן קבוצות בעלות זהות ייחודית והן מקיימות מפגשים שונים או אינטראקציות שונות עם קבוצות אחרות בחברה הישראלית. הקבוצה החמישית שעתידה לקום בשנה הבאה בראשותה של דוקטור טלי תנור שימוני, היא בעצם קבוצה שתעסוק בגלגולים, במושגי יסוד ברעיון הציוני וגלגוליהם לאורך השנים מאז ועד היום, ומטבע הדברים תהיה פה הזדמנות לאותה קבוצה להמשיך את העבודה שנעשתה פה גם במרחבים אחרים. אז כאמור, המשימה הראשונה הייתה לגרום לנו לדבר אחד עם השני, כי בדרך כלל אנחנו, כל אחד שקוע בעולמו, אנשי המחקר, ולאפשר לנו ליצור איזשהו דבר משותף. אבל המטרה השנייה, לא פחות חשובה, הגדרנו אותה תחת הכותרת אזרחות אקדמית. הרגשנו שאנחנו צריכים לפנות לקהלים יותר רחבים, והרגשנו שאנחנו צריכים להיחשף בעצמנו לפרשנויות של הרעיונות או התוכן בעולמות, הייתי אומרת, בספרות אחרות. מה שנראה היום כאן במושב הזה זה בדיוק זה. זה התרגום של הרעיונות והידע והחפירה לתוך עולמות הידע והאופן שבו הם מתורגמים ומתפרשים על ידי אנשי היצירה. זה באמת, אם יש משהו שכשדמיינו את מאלי, התכוונו אליו, אז התכוונו בדיוק לזה. התכוונו להזדמנות להיפגש עם מוזיקאים ועם משוררים, עם אנשי יצירה, ולחלוק איתם מושגים ורעיונות ומחשבות והורים. והשלב הבא, מי יודע, אולי מכאן יצמחו גם, בעצם ייווצר פה איזשהו תהליך דומינו, אולי חלק מהשירים שנשמע היום מוקראים, יולחנו, ואחר כך נשאיר אותם כולנו באיזשהו, בהזדמנויות אחרות. אז זה היבט אחד. היבטים אחרים זה מפגשים עם קהילות שונות, בין אם זה סינים שמגיעים לארץ כדי ללמוד על ישראל, סטודנטים סינים, אנשי אקדמיה סינים, בין אם זה קהילות שונות בעולם היהודי.
הדמיונות שלנו על איך אנחנו מייצרים ממשקים עם העולם שמחוץ לאקדמיה, הם נמצאים, הייתי אומרת, בתהליך של התנאה, רק תדעו שאנחנו תמיד שמחים לשמוע רעיונות, ותמיד שמחים לענות בחיוב להזדמנויות של שיתופי פעולה, אז אולי מהבמה הזאת אני מצהירה שאנחנו מזמינים אתכם גם לבוא לבקר וגם להציע לנו ממשקים לשיתופי פעולה בין העולם האקדמיה למחוץ לו, ואנחנו, יש סיכוי לא רע שנענה בחיוב להזמנות האלה. אז אני מודה לכם, מודה ליד בן צבי ולחברים ששיתפו איתנו פעולה ונתנו לנו את האכסניה המקסימה הזאת, ואני מאחלת הנאה גמורה לכולנו בהמשך הכנס המקסים הזה. תודה. ביום שישי 14 במאי, אחר הצהריים, הצטופפו תושבי תל אביב ברחבה של יד מוזיאון העיר בשדרות רוטשילד. השמועה שעומדים להכריז על המדינה עברה מפה לאוזן. בשעה 4 הגיע למקום יושב ראש מנהלת העם, דוד בן גוריון. כל חייו היו מסע אל הרגע הזה. עם שחר, החריד טרטור מטוסי הקרב המצריים את תושבי תל אביב. בנמל תל אביב הטילה עוגן האונייה תתי פנמה. קולות נפץ, פטריות עשן וטרטור מקלעים קידמו את פני העולים הראשונים למדינת ישראל. שכמוה לא שמעתי אף פעם בימי חיי, לא לפני הלילה ההוא ולא אחריו. עד ששב הקול האב, הצרות קצת, להרעיד את האוויר דרך הרדיו, ולסכם במין יבושת מחוספסת אחרת הליצות. 33 בעד, 13 נגד, 10 נמנעים, ומדינה אחת נעדרת מן ההצבעה. ההצעה מתקבלת. ובכך נבלה קולו בשאגה שבקעה מתוך הרדיו, גאתה וגלשה מן היציעים המשתוללים מחדווה באולם שבלייק סאקס. וכעבור עוד 2-3 שניות של תדהמה, של שפתיים מפוסקות כמו צמאות ושל עיניים קרועות לרווחה,
השתאג בבת אחת גם הרחוב הנידח שלנו שבפאתי כרם אברהם בצפון ירושלים, בצעקה ראשונה נורא, קורעת את החושך ואת הבניינים והעצים, פולחת את עצמה, צעקה לא של שמחה, כלל לא דומה לשאגות של המוני מקרשי הספורט, לא דומה לשום התלהמות של המונים משולהבים, אולי יותר כמו צווחת צבאות ופלצות. צעקה אסונית, צעקה מזעזעת אבנים הייתה זו, מקפיאת דם, כאילו כל ההרוגים שהיו וכל ההרוגים שעוד יהרגו, קיבלו בו ברגע אשנב זעקה, וכבר בן רגע הוגף. וכבר כעבור רגע עלו והחליפו את צעקת הזוועות הראשונה, המון שאגות השמחה ובליל של קריאות ניחרות, ועם ישראל חי, ומישהו ניסה לשווא להתחיל בשירת ההמנון, וצבחות נשים ומחיאות כפיים, ופה בארץ חמדת אבות, וכל ההמון החל לנוע עד עד סביב עצמו, כאילו נבחש כולו במערבל ענק. והוא, אבי המשכיל מאוד, המנומס, עמד שם וצעק בכל קולו, לא מילים, לא משחק מילים, לא סיסמאות ציוניות ולא קריאות גיל, כי עם צעקה ארוכה, עירומה, כמו לפני שהמציאו את המילים. אני רוצה להזמין את ליאן חנון ורועי אביבי לקטע מוזיקלי. מעבר לים, מעבר לים, את
אשתוק כי ארצי שינתה את פניה
שיר עם הרבה מילים שאני מאוד אשמח שתצטרפו אליהם איפה שאתם יודעים. לפני שאתחיל אני רק רוצה להציג,
אני חושב שזה מעט מיותר, ובכל זאת, אני אציג את המשתתפים בפאנל. לפי סדר הישיבה, שלושתם משוררים, אז את שם התואר משורר אני אחסוך. אגי נישול פרסמה את הספר האחרון שלה, מלאך החדר, אוסף של העשור האחרון שראה אור, פרסמה אותו לפני כשנה בהוצאת מוסד ביאליק והקיבוץ המאוחד. מירון איסקסון, גם כותב פרוזה, פרסם 11 ספרי שירה ו6 ספרי פרוזה, האחרון בשמו המועמד, ומספר דיסקים יצאו עם שירתו המונחנת. חמוטל בר יוסף היא גם כן כותבת פרוזה, מתרגמת, חוקרת ספרות, שיריה תורגמו למספר שפות, הולחנו על ידי מוזיקאים. בנוסף היא כותבת, עומד להופיע רומן היסטורי, פרי עטה על תולדות הציונות, וכתבה מחקרים אקדמיים על זטה, על לאה גולדברג, על ספרות התחייה ותרבות הדקדנס באירופה, מיסטיקה בשירה העברית במאה ה-20 ועוד. אם זה בסדר, אני אשמח אם נפתח בשירה, ולאחר מכן קצת נשוחח על שירה. נעבור למחול. כן. לא, היה לנו פה כבר התעלות, אז נמשיך בזרם הזה. הבמה שלכם. אז ערב טוב, קשה קצת לנתק את השירה שנקרא, אני חושבת, ממה שנאמר כאן קודם, כך ששאלנו פה את השיר היפה, אין לי ארץ אחרת, ארצי שינתה את פניה, לא אוותר, אזכיר לה וכולי, שהם פעם אפילו חשבו שאולי זה יהיה הימנון יותר טוב. אז השירים שאני אקרא בהתחלה הם קשורים קצת לתקווה באופן הזה שאם יש בכלל תפקיד לשירה זה להזכיר לנו מי אנחנו ולהצביע לעבר דברים נעלים אולי להראות עוולות או סבל נעשה בתשומת הלב לדברים, אולי קצת אפילו ביקורת, גם להפיח תקווה כמובן. מה שאני אומר רק שהמציאות מחלחלת לתוך השירה, גם אם נרצה וגם אם לא בשפה. ואני אולי נצא אחר כך כמה סיבובים, אבל אני אולי אקרא שני שלושה שירים שמתייחסים למציאות שלנו כאן. אפשר גם לומר ששירה מתייחסת למציאות, או בוא נגיד מתדפקת על השערים של הלב, בצורה שונה מאשר מאמר או מחקר. זאת שפה אחרת, החשמל בין המילים הוא אחר, ויכול להיות לפעמים שההשפעה שלה לכן גם גדולה יותר. אני אקרא שיר שנקרא עץ הזית, שכתבתי אותו בעקבות מה שאני רואה שקורה לעצים חפים מפשע שנקלעים בין חרבות. בסביבה שבה אני חיה, הצמתים הפכו לכיכר, בין לילה, כדי חרס ככה לצד, מיד אתר ארכיאולוגי וכו'. טוב, לא אוסיף, עץ הזית. תקעו אותו בין שלושה עצי קוקוס על מצע אדמדם של טוף מההום סנטר, באמצע צומת שהפך בין לילה לכיכר. נהגים הממהרים לביתם יכולים אולי לראות אותו מבעד לשני כדי חרס נוטים על צידם, אבל אין להם זמן לסיפור המפותל העולה מגזעו או צמרתו הגזומה בהומור של קבלנים. ואין הם יכולים לנחש את שורשיו המגששים נבוכים באדמה הזרה, לופתים עוד כמו צידה לדרך, אדמת אם
שדבקה בהמולת החיסוף. זיתיו המושתים לעין דורש משחירים את פניי, ושום פרדים לנשיאים לא יסיחו את ליבי מן הבושה. אחד אחר. אמרתי גם שלפעמים השירה קצת צריכה להזכיר לנו דברים טובים שהיו פעם, או איך היו דברים לעומת הדברים שהם היום. אני גדלתי בגדרה, מה לעשות, והרבה דברים השתנו מאז המושבה הקטנה למציאות של היום, אבל כשמסתכלים לאחור על המשחקים התמימים ששיחקנו כשהיינו ילדים, אפשר לראות שיש בהם איזשהו, מה שנקרא, מוטיב מקדם, או איזשהו רמז לבאות, לבאות או לרעות, או... אז אני אקרא שיר שנקרא גדרה. גדרה זה יכול להיות גם כל מקום, זה לא חייב להיות רק גדרה. גדרה הייתה העולם, שיקון קטן, חורשה, רחוב, וקרקור עצל של תרנגולות. ידענו דברים, ידענו לאכול רימון בלי לאבד אפילו גרגר, ולהדביק על האף אילי של היביסקוס. ידענו לנפח בלון בתוך בלון של בזוקה ואת שוויה המדויק של גולה פרפרית. אחד שאמרו עליו שהוא דתי, הפחיד אותנו מאוד, וילד תימני שמחר קנה סוכר היה מראה לנו. גילפנו רוגטקות עם גומייה מפנימית של אופניים, יירטנו אווירון בדומים, תקענו סכינים באדמה התחוכה, סימנו ארצות וכבשנו זה מזה שטחים. מי שהטיל סכינו רחוק מדי, הפסיד. לא הסתפק בזה. תודה. אוקיי, אז קודם, בהמשך לעץ הזית של אגי, אני רוצה לחלוק איתכם את הערעור על ההבדל בין אופטימיזם לתקווה. תקווה זה תמיד מניח שהמצב הנוכחי לא מניח את הדעת. זאת אומרת שבעצם בכל תקווה יש יש איזושהי אי נחת מהמציאות הקיימת, ובמובן הזה כל שיר מחאה, למשל כמו השיר הזה על עץ הזית, שהוא במובן עדין שיר מחאה, יש פה אלמנט של תקווה, כי אם כותבים שיר וחושבים שהשיר הזה, אם לא ישנה בין הרף את המציאות הלא טובה, הוא לפחות יזיז משהו בלב הקוראים, אולי באיזשהו אפקט הפרפר בסוף, אולי כן יצליח לשנות את הדברים שלא טוב לנו איתם. אז זה העניין של תקווה. ולעומת זאת יש דבר שהוא אופטימיזם, ולעומת פסימיזם, זאת אומרת, פסימיזם מאוד שונה ממחאה או מכעס. אנחנו לפי דעתי חיים היום בתרבות שמאוד, הייתי אומרת, מעודדת את הכעס, מחאה, חדרנות, כל מיני דברים שאפילו נקמנות, אני חושבת שאנחנו חיים בתרבות שבלי שאנחנו מרגישים אפילו מעודדת בנו איכשהו נקמנות. וכמובן שלא נוח לי עם כל הדברים, מעודדת בנו את החלק הלא גמור של איוב, כי החלק הסופי של איוב הוא חלק של, של להבין ולהבין ולקבל ולהשתקם וכו', אבל כל החלק העיקרי של איוב הוא חלק שמזעם היום על המצב וכו'. אני חושבת שזה המצב האיובי הזה, זה מצב שלפחות האוויר שאני נושמת אותו מהמשהו ש... אולי לא בצדק, אני קוראת לו תרבות, מעודד אותנו להיות. אז, אבל מה זה אופטימיזם? אופטימיזם זה איך שהיום אני הלכתי באזור התעשייה בתלפיות בירושלים. אני היחידה פה בין שלושתנו שגרה בירושלים, ואני גרה בירושלים לטוב ולרע, והסתובבתי היום באזור התעשייה תלפיות. ובאזור התעשייה תלפיות צומת הפכה לכיכר,
ושתלו שם עץ זית. ובעץ הזית הזה, בתוך כל ההמולה, תאמינו לי, זה לא מקום שהכי נעים להסתובב בו. אתם יודעים, הדוחק של המכוניות והצפיפות ואנשים לא נחמדים אחד לשני, עמד שם עץ זית, ומה שהפליא אותי זה שהוא היה עמוס ציפורים. אבל בכמויות לא יאמנו, ציפורים צייצו על עץ הזית באמצע אזור התעשייה. וכשהסתכלתי על עץ הזית הזה ועל כל הציפורים, אני הבנתי מה זה אופטימיזם. ואני לא יכולה להסביר לכם מה יותר מזה, אבל הייתה לי תחושה, כי ההבדל הבסיסי בין, למשל, מחאה לפסימיזם, ויש לי חדשות בשבילכם, את הפסימיזם לא אנחנו המצאנו, הוא נכנס, זאת אומרת, אני מדברת על המצב בספרות. חשבתי שנדבר על פסימיזם ותקווה בספרות העברית, אולי נגיע לזה. בכל אופן, כשחושבים על פסימיזם, בספרות העברית, אז אפשר להגיע עד ביאליק, או להתחיל מביאליק, ולמצוא אצלו שירים פסימיסטיים עמוקים, ואני מתכוונת לפסימיזם קיומי ממש. זאת אומרת, פסימיזם על המצב של האומה, אין צורך לומר, זאת אומרת, במצהלות, אלה קבר נדדה וכזה, אבל גם בכלל, על המצב הכללי, כוכבים מציצים וקווים, הכל חורבות, הכל, כל, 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 כל המצב המטאפיזי. והטבע והכל הוא זה לא שיר מחאה, זה שיר שאומר המצב הוא רע מאוד והוא יהיה תמיד רע, וזה ביאליק, לא פחות ולא יותר. וכולי, ויש אחר כך פסימיזם, אם נגיע לזה, למצב של הפסימיזם, תקווה, בספרות, אז יהיה לי עוד כמה דברים להגיד, אני לא רוצה להאריך. אבל זהו, אני חושבת שחשוב לנו שכשאנחנו מדברים על תקווה, שאנחנו נשאל את עצמנו, אנחנו מדברים על תקווה או על אופטימיזם? זה לא ממש בדיוק אותו דבר. עכשיו, השיר שאני, את השיר שרציתי לקרוא, שכחתי בבית, אני מודה ומתוודה, ואין מה לעשות. אבל אני, לעומת זאת, אקרא לכם שיר שמתאר את חוויית ה-29 בנובמבר, כ"ט בנובמבר, כפי שאני חוויתי אותה ילדה בת 7 בערך. הנה, ולשיר קוראים "תהיה לנו מדינה". הנה השיר. תהיה לנו מדינה. את הסוד הזה סיפר להוריי האיש הזר מהרדיו. איש מפחיד, יודע הכל, בוכה חזנות בשבת. על זה הם לא התווכחו. ביחד ובשלווה נדירה, הקשיבו לאיש שאמר ארצות הברית של אמריקה כן, רוסיה כן, גוואטמלה כן, ועוד ארצות שאפילו אלבום הבולים לא מכיר. תהיה לנו מדינה, אמרו לי שניהם. אך ביחד. בבוקר יצאתי לראות אם כבר יש מדינה, וראיתי שעזרה עומד ליד הפרדס עם רופא. עזרה, אמרתי, כבר יש לנו מדינה, כבר לא צריך סליקים ועוצר, לא צריך להחביא כדורים של אקדח בילקוט בית הספר שלי. האם עזרה שמע? על רצפת בית העם שכב אורי גנני, נהג מכונית החלב, מכוסה בשחור. בסדין שחור, אפילו הראש. על הרצפה דלקו שני נרות, אם כי לא ערב שבת. ירו בו בכביש של יהוד. אמרו ואמרו, יהוד, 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 התהדו קירות בית העם. ביהוד, כשנוסעים בקו דרום יהודה, רואים המון ילדות בשמלות ורודות עד מאוד. הן רצות וקופצות ככה, בשמלות, עם כל הפרות הזה המחריד. של יהוד, מדינה לא ברורה. אין לי דברי פרשנות להגיד על השיר הזה, חוץ מזה שאורי גנני זה באמת אורי גנני, ואחרי שהספר, אחרי שהשיר הזה התפרסם בספר, הבן של אורי גנני, או אולי זו הייתה הבת שלו, שאת הבת, שאני זוכרת אותה כתינוקת בת שנתיים, מטולטלת עיניים כולות, התקשרה אליי. ודיברה איתי בהתרגשות רבה, אז זה מה ששירים יכולים לעשות. נפסיק כאן. תודה. ואם דיברנו על עצי זית, צומחים, הפורים מוצתים ומוזזים במקומה, ואם דיברנו על מדינה בדרך, אז נדבר אולי על אנשי העולם הבא. למי שלא יודע, זה שיר של מירון איזקסון. העולם הבא? איש העולם הבא. תשמעו, ראשית אני שמח להיות פה ומודה לך ולשתי החברות המקסימות שלי.
אני חושב, נזכרתי, יש איזה ספרון לא גדול, את שומעת, אגי, של התכתבות, לא, אחרי איזו בחינה, של התכתבות בין אורי צבי גרינברג וקורצווייל ועגנון. ויש שם מכתב משנת 51, אם אני אפספס בשנה, סליחה, שקורצווייל כותב שם על אורי צבי, אתה המשורר הגדול וזה, תאמר לי מה קורה לנו. הוא מאוד מאוד נרעש מנושא השילומים, קורצווייל, ומרגיש שאנחנו מונהגים על ידי אנשים מאוד בינוניים ואפורים. ואז הוא שואל את אורי צבי בשנת 51, תאמר לי אתה המשורר, יש לנו עוד תקווה? אז אני, כשאני קורא את המכתב הזה, זה עושה לי טוב. זאת אומרת שאדם כל כך מוכשר כמו קורצווייל בשנת 51, כותב לאורי צבי שלמעשה אין תקווה. עכשיו, אני חושב שאין ספק שאנחנו המשוררים, או הכותבים, או היוצרים, אין ספק שיש בנו ממד של עצבות, ממד של כאב, כל אחד וכאבו, ממד של סרפד כזה או אחר שחיטט לנו וליטף לנו את הנפש, מי בגוף ומי בנפש ומי זיכרונות ילדות, ואני חושב שגם עם דברים שנולדנו, אני עוד מעט תמימים או מהרומנטיקאים שחושב שמשורר נולד דפוק בהרבה דברים אחרים, אבל גם נולד משורר. עכשיו, אני חושב אבל שנוח לנו לפעמים, גם כמשוררים וגם כאזרחי המדינה הזאת, להתרפק על הצד הזה יתר על המידה. וזה מזכיר לי קצת, כמו ויכוח גדול בפילוסופיה, האם לאדם יש בחירה חופשית. וכתב על זה ישעיהו ברלין באופן נהדר, הוא כתב שגם אלה שאומרים שאין לאדם בחירה חופשית, בפועל מתנהגים כאילו יש לו. זאת אומרת, אם מעמידים מישהו לדין, הם לא אומרים אל תעמידו אותו לדין, הוא לא אחראי. אם הוא יתנהג לא יפה כלפי איזה בחורה, חס ושלום, אז לא אומרים הוא לא אשם בזה, זה נכפה עליו. ואם הוא הרביץ למישהו, אנחנו מטילים אחריות על אנשים, גם כשאנחנו טוענים שאין בחירה חופשית. אותו דבר גם אנחנו, המשוררים והרגישים והאזרחים ואנשים הנורמליים, שמזל שעוד יש כאלה, גם אנחנו רוצים לדבר לפעמים בצורה מאוד פסימית, ללא תקווה, אבל אנחנו פועלים כאילו יש תקווה. אנחנו כן מקימים משפחה בדרך כלל, ואנחנו כן חושבים על העתיד, ואנחנו כן מקווים, ואנחנו מתאכזבים כשרע, ואם אתה מתאכזב כשרע, זאת אומרת שציפית לטוב, אחרת מה יש להיות מופתע? ואני חושב שלערבוב הזה אסור לוותר, לא הגון לוותר. יש דברים מאוד לא סימפטיים בהתנהגות האנושית. יש דברים מאוד לא סימפטיים בהתנהגות הפוליטית. היא בדרך כלל מציעה, סליחה לביטוי הלא פיוטי, את רוב היחס האנושי. את רוב היחס האנושי. אנשים, לא למדנו מספיק שכשאנחנו עסוקים בלכעוס ולריב עם אחרים, עיקר התשלום הוא שלנו. זה מוציא מאיתנו דברים מאוד רעים. אבל כל זה לא יכול לבלבל, לפי עניות דעתי, ואני אומר את עמדתי בכלל, את הפלאות שקרו בארץ הזאת, ואת הפלאות הכי אישיות שיש לכל אחד מאיתנו, כולל כתיבת שיר, כולל התרגשות, כולל סתם ילדה או ילד של כל אחד מאיתנו שאומר דברים שאתה לא יכול לעמוד בפניהם. שרו פה שיר של צ'רניחובסקי, אז לפני שאני אקרא שיר, סליחה שאני אהיה אישי, אבל אני חושב שזה מתאים ונכון ואותנטי. אני אמנם לא נולדתי בירושלים, אבל אבא שלי נולד בירושלים, והוא נכדו של מזי, תיאטרון מזי. אבא שלי נולד בבניין לו. מזי שהחליף את בן יהודה בתור ראש ועד הלשון. ושם ביאליק, כשהיה מגיע לירושלים, היה ישן במיטה של אבא שלי. תמיד אני מדגיש, היו מוצאים את אבא, שלא יגידו שהוא היה פדופיל, כי יגידו שכמו שהיה עיריין, כמו שהיה זה, אז עכשיו הוא גם היה פדופיל, הרי זה. עכשיו, יגיע, עכשיו, כשהוא נפטר, מה זה יהיה? אז סבא וסבתא שלי המנוחים חיפשו מי יוציא את המילון של צ'רניחוב, של מה זה יהיה, מילון המונחים, ואמרו להם, יש מישהו בחוץ לארץ שהוא גם רופא וגם יודע עברית, קוראים לו שאול צ'רניחובסקי. אז סבא וסבתא שלי יזמו את הבאתו ארצה, ויש לי עותק של מכתב, לצערי לא את המקור, שצ'רניחובסקי כותב לסבא שלי, שהוא רואה את זה, או לוועד שמארגן, שהוא רואה את זה ככבוד גדול, אבל תגיד לי גם כמה ישלמו לי, כי אני צריך גם לחיות, זה דורש, מכתב נהדר. שגם מהרבה בין. עכשיו, אני חושב בפרספקטיבה כזאת, של מזייה וביאליק וצ'רניחובסקי, מה הם ראו פה בארץ, למה הם ציפו, ודברים שהתפתחו. אז אני לא יכול לזלזל בזה. אני לא יכול לא להיות מלא הכרת תודה, למרות המון דברים שמטריפים אותי פה, בצד התרבותי והאנושי והפוליטי. השיר שאני אקרא, או אני אקרא שניים, אבל הראשון, יהיה, דווקא הבאתי שירים, יש לי קצת שירים שעוסקים בצד הקולנט, זה בסדר?
יש לי, הנה שאני עושה את זה, אתה חושב אותי. יש שירים שגם נוגעים בצד נניח יותר לאומי, אבל בחרתי להביא ציבורי, לא לאומי. דברים יותר אישיים שאני חושב או אנושיים. השיר הזה נקרא גבורה. ולפי אני יודעתי, אחד הדברים האופטימיים ביותר בחיינו זה לראות את גבורתם של אנשים, אבל את גבורתם הספציפית והאנושית והיומיומית, גבורה. גבורת חוטי החשמל, להגיע למרות הכוחות האחרים לבתים הרחוקים ביותר. גבורת הרצפה, לקבל את המים שפעם הטביעו את העולם ועכשיו שוטפים את האבק. גבורת המעלית, לעצור בקומה העליונה ולשוב למרתף בלא החלל הגדול. גבורת הנעליים החדשות, לבעוט ולדרוך ולמעוך בלי להשליך את הרגל. איש ואישה דיבורים בבוקר, לשים יד ביד וללכת לחוף, כאילו לא היה כבר הלילה. גבורת הכינוי, לקרוא בשמות לכל המבקש לעצמו בהלה. השיר השני שאקרא ברשותכם, תודה. הוא שיר של, אני חושב, של הבעה אנושית, בעיניי זה המבחן העיקרי, מאוד לא מתרשם מאנשים, לא שזה אסור חס ושלום, אבל שאנשים שקל להם לכתוב פטיציות ולהפגין ובחיים האישיים שלהם הם מנוולים, אז אני רוצה להתייחס פה להתנהגות אנושית מאוד ספציפית, שלי נותנת הרבה תקווה. הוא נולד ממראה שראיתי בפועל, שזה לא תמיד קורה בשירים שלנו, בסדרה בתל אביב, של איש זקן ומוגבל שטיפל בו פיליפיני אחד. זה נקרא ריקוד. הזקן בכיסא הגלגלים כבר יודע. כשהמטפל הפיליפיני רוקד, הטיול יתנהג אחרת. לא רק הסדרה תחליש את הרעש הגדול, גם הכביש לראשונה ייסוג לאחור כדי שרחבת הריקודים תגדל. זה אותו מטפל שכבר הספיק לרחוץ את משפחת המלוכה על לוח השחמט הישן ולהביא מארץ החלב את המשקאות שהם גם מזון. להעביר את הכתם מחדש למקום שאליו לא מגיעים ולהיזכר כיצד אומרים מאבק בשפת ילדותו של הזקן. עכשיו הוא רוקד בסדרה, ליד העץ, שקו הדממה ובור הרעש ניגנו בו יחד. מחדש צעדים ומבטל מחלה, כמו לוחם או תלמיד חכם המצרף כוונה למחיקה. תודה. דיברתם פה על ביאליק, אנקדוטה קטנה. רכשתי לפני כמה שנים את הספר שירים ופזמונות לילדים. יש לי ילדים קטנים. ואני מודה שלא זכרתי, אבל קצת הזדעזעתי כשראיתי את כמות השירים המפחידים שהוא ממקד בבעלי חיים, אם זה הדג או הגדי, כן. והילדים שלי לא שומעים את השירים האלה, כי לקרוא על הגדי שאומר עוד מעט וטרפוני הזאבים, זה לא בדיוק משהו שאתה רוצה להקריא לילד שלך לפני השינה. אני אסמוק. אבל אני חושב שמה שעולה מהשירים שלכם, וזו שאלה טובה, זה אז מה המקום של התקווה ומה המקום של הייאוש? איפה זה בשירים שלכם? זה מקום יותר אישי? האם זה זולג אל המקום החברתי? איפה אתם כמשוררים ממקמים את התקווה בתוך הטקסטים שלכם? אני כנראה הפסימית מבין השלושה. גם אני לא ירושלמית, וגם אבא שלי לא היה ירושלמי, ואני מה שנקרא דור שני, וזה אומר שאני גדלתי כמין תשובה ניצחת. הייתי תקווה, אני הייתי בעצמי תקווה. כן, אבל זה מאושוויץ ישר, זה תקווה גדולה. כל התקווה שמורשלת. אני יודעת. Way.
מהמציאות, שנקרא לא היו נפגעים. אני רק אמצא אותו. זה... שנייה, רגע. אני רק אומר על זה משהו. הייתה כותרת בעיתון, לא היו נפגעים, ומתחת לכותרת הזאת היה מצולם חמור כזה משיחי, לבן, שלא ספרו אותו במיוחד. חמור נפץ, זה בעצם מטאפורה שרק המציאות שלנו יכולה להמציא. חמור נפץ ומחסום כיסופים, גם זה ביטוי מדהים כמטאפורה, כאילו המחסום שיש לכל אחד מאיתנו, המחסום כיסופיו וכו'. אז אני אקרא את השיר לא היו נפגעים. לא התכוונתי לקרוא אותו, אבל כמה שהזכרת את ביאליק ואת הגדי ואת כל זה, ואנחנו רואים פה, אז אני אקרא אותו. איש לא ספר אותו, את החמור הקטן המצולם מתחת לכותרת. חמור לבן, שחייו רתומים לגרוטאות ואבטיחים. עמד ודאי בשקט כשהדקו לגופו את עוקף הדינמית, עד שתפחו על אחוריו ודרבנו אותו ביאללה איתלה לעבר האויב. רק שאז, באמצע הדרך, הבחין בעשב ירקרק מבצבץ מבין האבנים, שבגללו סטה מן העלילה, שייך רק לעצמו בשקט המתקתק. לא נכתב מיירה, אלה שפחדו כי ייסוב לאחור, או אלה שסרבו לקבל את המתת, אבל כשעלה בסערה השמיימה, הוא עלה לדרגת משיח נפץ, ו-72 מתונות צחורות לקקו את פצעיו. אני אקרא עוד שיר שלא משנה אם אנחנו אופטימיים או פסימיים, ואין לנו ארץ אחרת. אני חושבת שבשביל משוררים, העברית היא סוג של מולדת. אני לא יכולה לדמיין את עצמי חיה ממושכות בארץ שבה אין לי את העברית. עברית במובן העמוק של המילה. והשיר הזה שאקרא עכשיו נקרא מרחב מוגן. המרחב המוגן שלי זה העברית. גם השיר הזה נכתב באחד המבצעים, מרחב מוגן. מה את רצה? מה את לופתת מוטות הילוכים? מה את אוגרת מי עדן? מה זה הביא לך עבר כיונה לנוס אל סלעי המדבר? בזמן הזה השרירי, המסופם, מצאי לך מסתור בלשון הקודש. התכווצי עם הספרים לתוך מדפיהם, השתופפי בחדווי הקמצים, בסתר החטפים, גורי במיליות, התכנסי לתוך בטן הגימל, שלא תתפלג לשונך, השתבללי לתוך הפה, לתוך השין, התדחסי לחיריקים, ומן החדר האטום של המם הסופית, שלחי את פריסקופ הלמד לבדוק הקל וטילים. דבר לא יעונה לך אם לא תצאי מהשורה, דבר לא תחסרי אם תספגי באותיות. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיב על גם על דברים של אגי וגם על דברים של מירון. אני חושבת שהאהבה הזאת לעברית שהיא משותפת לא רק למשוררים. זה תמיד מצליא אותי איזה מאומה מתעוררת כשיש איזה ויכוח בענייני לשון. פתאום כל העיתונות מתמלאת מכתבים לאנשים נורא נורא אכפת מהעברית. ואני חושבת שזה באמת נס. כלומר, העברית בעצמה היא נס. זה שאנחנו מדברים כמובן מאליו, ארץ שלמה מדברת בשפה... העברית לא נמצאת במצב מי יודע מה. זה נכון מאוד, זה מדאיג אותי מאוד. ואני עושה את אפקט הפרפר שלי בעניין הזה. אבל אני חושבת שבסך הכל יש הרבה אנשים שנורא נורא אכפת להם מהעברית. וזה... יש בזה משהו, יש מין סוג של קונצנזוס.
אני מרגישה שהקונצנזוס הנפשי, נקרא לזה נשמת האומה, זה משהו שהולך מתכווץ, ואולי, לא הייתי אומרת נעלם, זה בוודאי לא נעלם, זה תמיד צץ, אבל איכשהו זה פחות נראה לעין. על העניין הזה של קונצנזוס אני אקרא תקף שיר, אבל העניין הזה של העברית שאת אמרת, בכל זאת, האכפתיות הזאת לעברית, האהבה הזאת לשפה העברית, הצורך להמשיך לדבר עברית, גם כשאנחנו נוסעים או חיים בחוץ לארץ, זה המון דברים בשבילנו הם מובנים מעליהם, אבל אם מתרחקים רגע ותופסים פרספקטיבה, זה דבר מאוד מאוד מופלא בעיניי, ושווה גאווה, אני לא אהסס להשתמש, יש הרבה דברים בארץ הזאת ששווים גאווה, וזה מעביר אותי לעניין של הגבורה. אני חושבת שאנחנו חיים בארץ של, תסלחו לי, פליטים, בני פליטים ונכדי פליטים, שקראו לעצמם מעפילים ועולים חדשים וכל מיני כאלה, אבל בפועל הם היו בדיוק מה שהיום נהוג לכנות אותו בשם פליטים, עם כל הטראומות והפוסט-טראומות שהמצב הזה כרוך בו, שלא לדבר על המצב היהודי של המאה ה-20, כמעט אין מישהו שלא, אם זה שואה, ואם זה מלחמות, ואם זה הפליטות בעצמה. זאת אומרת, אני חושבת שבארץ שלנו חיים יותר אנשים, אחוז יותר גבוה, אני חושבת לעצמי, סטטיסטיקה לא מבוססת, אחוז יותר גבוה של מוכי טראומה ואנשים בפוסט טראומה, מסיבות היסטוריות לאומיות, מאשר בכל ארץ אחרת. אבל כשאתה מסתובב ברחוב, זאת אומרת, אם אתה לא היית יודע את זה, אתה לא היית מנחש את זה. אני לא אומרת, לא כולם שורדים את זה או מתגברים על זה, אבל זה מדהים כמה כן שורדים את זה ומתגברים על זה. זאת ארץ שלמה של אנשים במצב 80% פוסט-טראומטי עם יכולת חיוניות שאני ארשה לעצמי, בטח יהיה מי שיחס עליי, אני ארשה לעצמי לומר שרק המנטליות היהודית אוהבת החיים, הייתה מסוגלת להצמיח סוג כזה של התגברות. אז זה נשמע כמו ציונות בגרוש, אבל אני מצטערת, אני מאמינה בכל מילה שאני אומרת. עכשיו, אשר לפסימיזם, השאלה שנשאלה הייתה פסימיזם וזה, אז אני כמו כל משורר אדון אחר, כתבתי המון שירים פסימיסטיים. ואם אתם רוצים שאני אוכיח, אני אפילו אקרא שיר קצר אחד שרק ידגים, ואני עכשיו מדברת על פסימיזם ברמה הלאומית. אני לא מדברת עכשיו. כמובן שעל עצמי אני כתבתי המון שירים עצובים ומיואשים, וגם כאלה. לא חשוב מה, כרגע לא חשוב על עצמי. אבל הנה למשל מין שיר כזה שכתבתי, זה רק הקדמה מנוגדת למה שאני ארצה לקרוא אחריו. אבל הנה, זה כן, זה הרמה להנחתה, תודה. אז הנה שיר היום ונורא על הארץ שלנו, סליחה מכל אחד, אבל זה רק כדי להוכיח שאני לא כתבתי רק שירים, או בכלל שירים אופטימיים. הנה שיר שהולך ככה. מכורתי היקרה, ריח החור, ריח של חור רע, נודף מקולך, שמדי ערב מדבר אליי, מרובע, נוצץ, מפורקס, מהמרקע, מחדיר לי נשיקות לשון הרע. זה מאז שאת זוללת ומקללת, לא שומרת על גזרה מכורה שלי, כמה צרה היית וכמה ענוגים היו מותנייך, ומה תמה הייתה עצמה. שיר היום ונורא, נכון? וזה שיר של קינה, זה שיר של קינה על המצב המחורבן, תסלחו לי, בעיקר בערב שבת וכולי וכולי, אין צורך להסביר. אבל את זה אני קראתי רק כהקדמה לשיר אחר לגמרי, קצת יותר ארוך, שהכותרת שלו היא עלה מפלס הכנרת. אני לא חושבת שזה יקרה השנה. השיר הזה נכתב בשנה שאכן עלה מפלס הכנרת. זה לא כל רגע כל שנה. אבל מה שמפליא בעניין הוא השמחה הלאומית. זה תמיד מזכיר לי שכשהייתי בצרפת, שמעתי בחדשות שהשבוע היה בציר הבוז'ולה. אמרתי, אלוהים ישמור, זה צריך, את זה מודיעים בחדשות? מה, אצלנו כשכותבים בננות מודיעים את זה בחדשות? זה מין דבר זה. אז שאלתי, אמרו לי, לא, כל צרפתי שותף לחוויה, זה חוויה צרפתית שבוז'ולה. ואני זוכרת, אני חושבת שעכשיו זה כבר לא קורה, אבל היה זמן שהודיעו יחד עם תחזית מזג האוויר, בכמה עלה או ירד מפלס הכנרת, וכולם נהנחו בצער,
כשמפלס הכנרת ירד, וכולם היו מאושרים, מי זה כולם? אז אני לא יודעת, יכול להיות שהיום הפסיקו להגיד זה בחדשות, כי הכולם הזה, שאני זוכרת אותו, כבר לא קיים. אבל כשכתבתי את השיר הזה, אני עדיין האמנתי שאם יגידו בחדשות שעלה מפלס הכנרת, כולם... אז לא, אני מבינה, כן, זהו. אבל בכל זאת, זה היה שנה של שנת גשמים, זה היו שתי שנות גשמים רצופות, כשכתבתי את השיר הזה. ומפלס הכנרת אכן עלה, וכולם היו באמת מאושרים. ואמרתי, הנה, יש קונצנזוס. יש ויכוח בכל עניין אחר, אבל בעניין הזה... עכשיו אני ממש לא בטוחה, אני לא בטוחה שהחרדים במאה שערים מאושרים כשמפלס כנרת עולה. אז טוב, אבל מה לעשות? כתבתי את השיר. הנה השיר. אחת הנערות מחוץ לארץ, כשמתקלחים בשפע מים בלי לחשוב על הכנרת. זאת אומרת, אחת הנערות הגדולות. אבל אני רוצה גם להגיד לך, אגי, שאנשים מתעניינים במפלס הכנרת לא בגלל חשבון המים שלהם בחברת הגיחון, ולא בגלל שכן או לא אפשר יהיה להתקלח. יש מין סוג של אהבה לכנרת, ויש מין אהבת, הייתי אומרת, הורים לבת, בקטע הזה שהיא עולה ויורדת. אז מירון עושה ככה, ואגי מרגישה עושה ככה. אבל בסדר, אז אוקיי. אז עכשיו הנה השאלה. עלה מפלס הכנרת, והוא ממשיך ועולה וממלא ומנחם את החסר שהיה מצטבר שם במשך שנים, והיה ממית את הדגה ואת כל חי הארץ, מועך את נגינת הכינור הכחול, ממרר את לחותינו. עלה מפלס הכנרת, רציתי לצעוק, לספר שישמעו כולם, וראיתי שאי אפשר באימייל לחול, ולא בשום שפה אחרת. עלה מפלס הכנרת שלנו, ירד המון הגשם שלנו, גשם ששפת אמו היא עברית. מתי לראשונה רחצתם בכנרת? אני בגיל 5, חשופת גוף ונפש, חלוקי אבנים חלקות וקשות, עדיין מכשילות את כפות רגליי המגששות למצוא יציבות. לאור ירח, צהוב כפרח צבר, שחינו לרווחה במימי אהבותינו אחרי יום עבודה מגויס נוטף זיעה. בשקיפות של הרי הגולן, צעיפי החלמה, סגולים ורדרדים, היבטנו ולא האמנו. ואחר, מרכב דוהר על ההר, חיקה הזוהר התרחק מיותר. שנים גססה לעינינו, כמו ילדה מתבגרת, ממאנת לחיות בגללנו. הורים נעדרים. והנה השנה, פניה הולכים ומלאים. שמורה נושנה בבת עין שלנו, היום לחה משמחה. ועוד אני רוצה להגיד משהו על תקווה ברמה הלאומית. אתמול הייתי בספרייה של הר הצופים. והיו שם המון המון בני דודינו, גברים ונשים צעירים הסתובבו שם חופשי, דיברו בקולי קולות. אמרתי, התקווה הלאומית שלי זה שביום מן הימים בישראל יהיו הרבה אנשים צעירים שיישאו את נפשם ללמוד באוניברסיטה ערבית כלשהו, וגברים חובשי כיפה ונשים עם כיסוי ראש הסתובבו שם וידברו בקולי קולות עברית, ואף אחד לא יהיה אכפת לו במיוחד. אני מאוד רגיש להופעה הראשונה של מילים או מושגים בתנ״ך. מתי פעם ראשונה אנחנו נפגשים באיזה מילה? מאוד מעניין למשל שבהקשר של יצחק אבינו, דווקא הוא מופיע בהבלטה רבה, וכמובן לא אדבר על זה עכשיו, הפועל לאהוב, דווקא עליו. המילה תקווה, ויכול להיות שאני מפקשש, אני זוכר פעם ראשונה בתקוות חוט השני, כאשר רחב אומרת למרגלים, הם עושים איתה את ההסדר, שהיא תשאיר את זה. אני חושב, עכשיו נכון שזה לא לגמרי תקווה במובן שלנו, זה כמו המונח תרבות שמופיע פעם ראשונה, אוי ואבוי, תרבות אנשים חטאים. כן? פעם חשבנו שתרבות זה רק דבר נשגב, נכון? אז כמובן אפשר לפרש שם שתרבות זה לא התרבות, אלא ריבוי, אבל, תקוות חוט השני, זה אומר לפי דעתי הרבה מאוד על המצב התקוותי של האדם, של האדם בארץ, של האדם היהודי, של האדם סתם. זה נמצא, נוכח, רגיש, עלול להיקרא
וחיוני כמו חוט. זה מתנופף ככה מהחומה. אם הם יראו את זה, אז הם ידעו שהם לא צריכים שמה להרוג אף אחד, ושאפשר להציל אותה, והם נכנסים לארץ. אם יפקששו את החוט הזה, התקווה שלה נקרעת. אני חושב שתקווה זה משהו כזה עדין, כזה חיוני, אבל שמאוד יכול גם להיעלם כמו קו. ואני חושב שההופעה הראשונה של מילים מסוימות בעברית, אגי, אם אני מתחבר אליכן בנושא של העברית, התורה לא מביאה רק את בריאת העולם, אלא גם את בריאת העברית ובריאת המון מושגים. זאת אומרת, אין לנו קודם את השפה ואז את התנ"ך, ובגלל זה יש לנו גם הרבה יוצאים מהכלל, כי אין לנו כללים שלפי המכתב. אנחנו לוקחים את התנ"ך, והעניינים האלה הם מאוד מאוד עמוקים. העובדה שכזה דבר הוא בתקווה, זה הערה הראשונה שאני רוצה להגיד. הערה שנייה, בנושא של הספרות והתקווה. אין ספק שיש רוחות מאוד מנוגדות ומורכבות על מקומה ותפקידה של הספרות, כמו שאוהבים לדבר. בעיניי, מקומה ותפקידה, הסו-קולד הראשון, זה להיות ספרות טובה. לפני שמדברים על ספרות אמונית, או ספרות מגויסת, שאני לא סובל אותה, או ספרות מחאה, או שתהיה ספרות טובה. וזה פלא בפני עצמו, אין הרבה ספרות טובה. יש המון גם בשירה, המון שירים סתם. שירים שאתה יודע שעשו משהו בנפש, הלכו עליך, ספר נהדר שהבאתי ולא אקרא ממנו, שאני מת עליו, של לאה גולדברג. אתם בטח מכירות אותו על הבחינות וטעמים בספרותנו החדשה, עם כל המאמרים, מה זה ספרות. גם ספר מלא תקווה, מה ספרות יכולה להביא. אבל מעבר לזה, אין ספק שיש בשירה ובספרות העברית, כמו גם בספרות העולם, שאני פחות מצוי בה, קצת מצוי, אבל לא. מאבק בין כל מיני תחומים אישיים לבין כל מיני תחומים ציבוריים. בין שאלות של אחריות לבין שאלות של... חלק מהאנשים חושבים שהפוך מאחריות זה חופש. אני לא חושב כך. אני חושב שאחריות וחופש מאוד משיקים. עכשיו, חלק מהמרד באלתרמן שקודם ציטטו וכולי היה כמובן ובביאליק בטח, לעבור מדברים כלליים, ציבוריים, אנחנו, לעסוק בעני בכל המובנים. שוב, זה יכול להיות יפהפה, עד שזה מגיע למין נרקיסיזם, עד שזה מגיע לקפריזיות. אני למשל מאוד שותף לטענה מעניינת מאוד של א' ב' יהושע בספר שלו, נדמה לי, על אשמה קטנה או משהו כזה, ששם הוא מדבר שספרות טובה חייבת גם לעסוק בשאלות מוסריות. וחלק מהבעיה שיש לו עם הספרות של דורנו, ומביקורת הספרות של דורנו, שהרבה פעמים היא מתעלמת לחלוטין מבחינה בעוד שבעבר, ואת יודעת זה יותר טוב ממני, הרבה מהדיונים היו על ספרות קלאסית, על הדמויות, על המוסר שלהם. כל הדברים האלה לא עושים קל לעניינים כמו תקווה, לא עושים קל לעניינים כמו לקחת גם את הצד בחיים של שאיפות, של אחריות, זה ברור. אבל אני חושב שספרות טובה ממילא תעסוק בזה, זה מה שאני רוצה להגיד. כי ספרות טובה לא יכולה להתעלם מחלק כל כך מרכזי בתוך האדם, שיש בו גם שאיפות, ויש בו אהבה, ויש בו רצון לממש, ויש בו גם שמחות לכל הרוחות. זאת אומרת, בתוך כל... כשאני מסתכל על שירי הילדות שלי, אז אני כל הזמן בוכה שם. זה נכון, זו עובדה. אני מסתכל כל הזמן שם. משלב מסוים, כל מילה שנראתה לי לא מדויק לגמרי, מחקתי. כשמסתכל על שירי הילדות שלי, אני מוצא המון פעמים את המילה לב. מגיל מסוים הרבה יותר מוח, אני חושב שפעם דיברנו על זה. אני לא אומר זה טוב או לא טוב, אני רק אומר אנחנו, זה חלק מביקורת עצמית, זה חלק ממחיקה אישית, מרצון לדייקנות, אבל אי אפשר למחוק את החלקים בנפש שיש להם גם את המוטיבציה הזאת לעשייה וליצירה ולהתפעלות ולהתפעמות. אוקיי, אני אקרא שיר אחד שנקרא שופר, כי השופר בעיניי חלק, אתם יודעים, בשופר יש המון בשורה ויש גם... לא, הכל בסדר. ובשופר יש גם, יש גם עניין של תקווה, הכרזה, אתם יודעים, שופר, שקוראים את ה... קוראים לציבור. ואני מסתכל עליו פה באופן מאוד אישי, על תיקון נפשו של אדם, על התקווה שאפשר לתקן את הנפש. שלמרות שאנחנו בנויים עקומים, ואם ישימו אותנו ברנטגן, מה שנראה בפנים לא נורא מלבב, אבל אנחנו עקומים, השאלה מה עושים עם זה, מפסיקים לקוות או לא. שופר. מכולם נבחר השופר.
היינו יכולים לעקם אנשים או חומרים אחרים, לנשוף את הצעקה שלא העזנו על עצמנו לתוך נשמה אחרת, או לנופף בצבע לבן על חוט התפירה של הפצע. אבל השופר מהסבך הקדום, ראשון העקומים ההגונים, שגם אם גוזלים את גופו ואפילו אם תוקעים בו בכל גנוב, קרנו לא מפסיקה להיות חומר של יראים. והשיר השני שאני רוצה לקרוא, שיר משפחתי, שגם משפחתי לא דווקא מיי פמילי למשפחתי. אגב, הזכרת קודם את צרפת, אז אני זקוק לעצמי להרפאיה קומית. המורה שלי בגימנסיה, בגימנסיה הרצליה, הייתה אומרת, שום דבר בעברית לא נשמע כמו בצרפתית. בצרפתית אתה אומר למשל, ז'תם, בעברית, אני אוהב אותך, אני אפיכסה. בצרפתית אתה אומר, תואבל, את יפה, איכסה. היא אמרה, יש רק מילה אחת בעברית שיש לה את זה, אומללה. אוקיי, אני זוכר את זה מיוד א'. אז זה השיר לקנות ב... אני מבקשך לקנות בעבורי דברים היכולים להישאר בחוץ. הרי לא תמיד הבית מסוגל לקבל חפצים עדינים ולהבריח בעבורה מצקנות החצר. אני מבקשך את אלה אשר גשם וחיות קבועות אינם מסלקים מן העולם. ילדינו יוכלו אז לצאת ולמדוד בהם את אורכנו. שנינו נביט מפתח הגוף מבלי לצעוק באוזני השכנים. הילדים ישובו לחדרים לבדוק אם כיסית את כתמי מיטתי. יותר מפחד אבי ומפחדך יראת אהבתי הזרה מכעס הילדים. אני מבקשך הפעם לסדר בחדר את כל מילותיי עלייך. הנה מתרבים כל חפצי החצר, ויש מקום נוח בעבורנו. נדמה שהבית, אם נסכם את השאלה ואת התשובות, זה נראה שהבית הוא מקום מאוד חזק של תקווה ויכולת להביע את התקווה. ושאלה שמעניינת אותי, אני לא יודע אם זה יעניין אחרים, אבל אני יושב ראש, אז מותר לי. אני חושב שצורה מאוד מאוד קיצונית של תקווה זה שאיפה לגאולה. כי גאולה זו מילה חזקה מאוד. תקווה יש בה תמיד משהו מתון. אתה מקווה, אתה... אבל הרצון להיגאל, יש בו משהו טוטלי. ואני חושב, אגב, בחלקו הראשון של היום הזה, בן יהודה הוזכר לא אחת, כאדם שמחבר את השפה לחזון העצמות היבשות. שהשפה היא המחיה הגדולה, היא הגואלת את, את האדם ואת היהודי במקרה הזה. מהיותו אוסף עצמות, היא המחברת עצם אל עצמיו, ואולי ניקח את זה אל הקיצון. עד כמה אפשר לדבר על גאולה, או אתם מדברים על גאולה, ואולי הצד השני של זה, כמה מסוכן הדיבור על גאולה בתוך העולם של השירה, אני לא... או לא מסוכן, או מושך. משוררים זה קצת נביאים שלא התפתחו, אז הם, אני, אין לי יומרות של גאולה. באמת, אני, תוך כדי שדיברת, חשבתי אם יש לי איזשהו שיר שיש בו שאיפה לגאולה. לא, גאולה. ליופי, כן, לשמחה, כן, אבל לא לגאולה. אבל... אם תרשה לי, אני... פשוט קראתי שיר על ענף של זית, על עלה של זית, והתאום של עלה של זית זה יונה, נכון? אז אני פשוט רוצה לקרוא שיר על יונים. יונים, אוקיי? יונים.
זה שיר, זה מונולוג של שונא יונים. אמרתי, אני הפסימית פה, נו, מה אני אעשה? יונים, זה שיר ששמעתי מתוכי איזה מונולוג של שונא יונים. יונים זה מכה. מעולם לא נמנה עם אוהבי היונים המפזרים זרעונים מסקיות נייר חומות. למעשה, הוא ממש לא סובל אותן. איך הן פושות בכיכרות, נדחקות אל הבתים, הגומחות, הקרקובים, עם כל הנשלשת הלבנה שלהן. אנשים לא משערים כלל איך היא מעכלת את הכל, צמחים, מדרכות, שלא לדבר על פסלים כשהן מתיישבות על ראשי מצביעים, ובמין חולין המשבשים את התנופה אל הנצח, מצפות אותם בחריונים ומטילות הומור במקום הכי לא ראוי, וגם בשירה. לדעתו מפריזים בן ביותר כשהן פרות להן ורבות בסביבה של תום, מבול או שלום. הוא למשל, בעולם לא ראה יונה עם מלא של זית או שיר על הכינים הזהירות האדומות שכל הבית מתמלא בהן ואתה מתגרד כמו משוגע אחרי שהתייאשת מרצרצי הכסף או החומר החלקלק שאפשר לקנות בחנויות טמבור ולמרוח על עדן החלון. בכלל, איך הן מושיטות את הצוואר קדימה ואחר כך מתחרטות אותו בחזרה עם כל האמיה, המשק ומריטת הנוצות. גם מי שמוכשר לנשגב רואה שהן מחרבנות חופשי על הכל ונשים מסוימות עוד מקשטות בהן דשי מעילים. דגים זה דבר לגמרי אחר. וזו הגאולה שלך. אני רק אחלוק עלייך, אם זאת לא גאולה, אני לא יודע מה זאת גאולה. אז בדיוק חשבתי שגאולה זה מילה מאוד חמקמקה, כי בכלל לא ברור ממה הכוונה להיגאל ואל מה. אז זאת אומרת שיש כל מיני סוגים, אפשר לדבר ולא לגמור לדבר על כל מיני גאולות, אבל ההומור זאת הגאולה של אגי. והומור זאת גאולה בכלל. ממה? למשל מהאירוניה. יש הבדל עצום בין הומור לאירוניה, ואני, בהערכה מתמשכת וותיקה, אוהבת נורא את השירים של אגי, בגלל שיש בהם הומור ולא אירוניה. נשבר לנו מהאירוניה. עכשיו, בלי אישי, מה זה נשבר לנו? ממתי היא התחילה? בואו נגיד, השם הראשון שעולה, לא, אני לא אגיד שם, אני אגיד זמן. שנות ה-50, האירוניה הייתה האלילה של כל המשוררים, נכון? ובשלב השולם נשבר לנו מזה, כי אירוניה זה צורה מעודנת של מרירות ונקמנות ופסימיזם. וזה נכנס חזק מאוד לשירה שלנו בשנות ה-50, לא בפעם הראשונה כמו שהיה נדמה לחלק מהאנשים, אלא בעצם כגל חוזר למה שהיה מאוד פופולרי, מאוד רווח בתחילת המאה ה-20, סוף המאה ה-19, וזה היה ממש אקלים שלם. אני עשיתי איזה מחקר, אז אני יודעת איזה המון, אז אני אשתוק מיד, כי אחרת אני לא אגמור. אבל בכל אופן, אני אישית, בשלב מסוים, חשתי שלהראות רק את הצד החשוך של הירח, זה שקרי באותה מידה כמו להראות רק את הצד המואר. ואם במשך 100 שנה, לפחות, כי זה מבודלר, זה כבר, עכשיו זה כבר 170-80 שנה, שזה הולך ככה, שלהיות פסימי זה הכרטיס ביקור, אז נמאס לי. עכשיו, זאת החלטה, כמו שאומרים, ארס פואטית שלי, שאני לא מצליחה להגשים אותה. יש לי מין החלטה שאני אפסיק לכתוב שירים פסימיים, נמאס לי מזה. נמאס לי לא אצלי, נמאס לי בכלל. נמאס לי גם כשאני קורא, נמאס לי התלונות, נמאס לי הקיטורים, כמו שלי ביאליק נמאס מהדמעונות. לי נמאס מהמחאה, נמאס לי. לא שאני לא חושבת שזה לא חשוב, אני חושבת שמשוררים רציניים, אומנים רציניים בכלל, צריכים לעשות דברים לא צפויים. הם לא יכולים לרוץ עם הזרם, הם לא אמורים להיות משעממים. עכשיו, אם כולם פסימיים, לי לא מתאים. אז אני נשמעתי אומרנית, אבל זה מה שאני חושבת ביני לבין עצמי. אז, מיד. אז כדי לסיים את הברבר הזה, את הברברת הזאת, אני אקרא, מה נקרא? שני שירים קצרים. אחד שיר לגמרי לגמרי אישי, שבעקיפין מביע את התקווה שלי, לגבי עצמי. ואחר כך שיר שהוא בעצם גם כן אישי, אני חושבת שכל ההפרדה הזאת בין אישי לציבורי, אצל משורר שראוי לשמו, אני לא יודעת אם אני כלולה בזה או לא, אבל משורר ראוי לשמו, האישי, כשהוא כותב עניינים ציבוריים, זה אישי בשבילו, מה זאת אומרת? אז עכשיו, אז זה קודם השיר המאוד מאוד פרטי שלי, שקוראים לו אשרי. אשרי הנרגעים מהיפגעם, בלי מענה ישיבו את הרע כמי שיורק מפיו קליפה מרה.
אשרי הנשלמים בהישברם, אשר בטנם קפוצה קצבת, אוחזת מי שהתפרק סביבם, וככה מתאחים לאט שברי עצמם. אשרי המתמלאים מחסרונם, אשר אחרי השוד, גם בלי משפט, ימשיכו לעבוד. זה השיר האישי שלי. ועכשיו שיר שהוא קצת יותר ציבורי, והוא מין, זה, אני חושבת שאנחנו סיימנו את הסיבוב, נכון? זה לא נמשיך, אז זה בבחינת גם איחול לכולנו השיר הזה. קוראים לו שולחן כחול. יהיה לנו שולחן גדול וכחול, יהיה לנו שולחן ארוך לכולנו ביחד, שולחן עוטה אור, עגול לגמרי. ונשב לידו ביחד בערב שבת, מרפקנו נושקים זה לזה בלי עומר, נשיקת יוסף לבנימין. ונשיר את השלום הלחם בלי קול, ונשתה את יין הקידוש מהכוס האחת, ביחד עם המלאכים, לפי הגיל. השולחן אז ישוב ויסוב על צירו דבר יום ביומו, ובלילה נאמר כולנו ביחד, אמן. לפני שאני מדבר בקוריאה, רציתי להוסיף משהו. רציתי רק להגיד דבר קטן. פשוט בהמשך לדברייך המוטל, האירוניה הזאת טוב, אבל כשמגיעים לסרקזם וציניות, זה באמת, בוא נגיד, הקוטב ההפוך לגמרי של החמלה. כשחמלה היא בעצם המקום הגבוה ביותר שאפשר לכתוב ממנו, ואולי שם יש את הגאולה. זאת אומרת, להגיע למקום הזה של החלה ושל החמלה, אבל באמת, אירוניה עוד איכשהו, אבל ציניות וסרקזם, גם אני לא. אני רוצה לפני שאומר כאן דברים להצטרף בזה, יש לנושא הציניות בדורנו, בחלק מיוצרנו, אני חושב שיש הרבה צביעות. הציניות במקורה עסקה באנשים שהתנזרו או לפחות זלזלו בתענוגות של העולם הזה. ככה בעולם הקדום, בפילוסופיה, הציניים. היום בחלק גדול מאוד מאלה שהם ציניים כלפי חבריהם, כלפי החברה שמסתכלים מלמעלה, זה אנשים שלגביהם הנהנתנות האישית או לגביהם עמדות מסוימות של הרגשה מאוד גבוהה, הם המובילות. ולכן לא פשוט. עכשיו אני רוצה לומר משהו על תקווה ואחרי זה לכל הזמן לקרוא. תקווה היא בוודאי לא דבר פשוט. אנחנו מכירים המון מונחים יסודיים בתרבות האנושית ובתרבות היהודית שבשבילי היא יסוד היסודות. אנחנו מכירים את האדם. מכירים את האדם ואת כישלונותיו ואת קשייו. יש לי איזה שיר, דברים מסוכנים, שגם אביתר בנה ישר אותו יפה. בבית לא מרשים לשנות, העייפות לא מניחה לשינה, הטירוף אינו מסכים להירגע. דברים רעים רוצים להישאר בכלל, והם יודעים שאם נרפא אותם, או אם אנחנו נתמודד איתם, הם ימותו. לכן בדרך כלל אנשים עם בעיות נפשיות, והכרתי מקרוב דברים כאלה, הם האחרונים שמוכנים ללכת לטיפול, כי הטירוף לא רוצה לרפא. וגם דברים אחרים שמאוד עייפים קשה להירדם לא סתם בעיניי, כי אז העייפות יודעת שהיא הפסידה, שנה תנצח אותה, ומי רוצה להפסיד. אבל העניין הוא, וזה אחד המקומות שהסכמתי עם ישעיהו ליבוביץ', שלמדתי אצלו הרבה, ובזמנו מאוד, ממש למדתי אצלו לא מעט, ובזמנו התפעלתי ממנו מאוד ואחר כך רק חלקית. כי היה לי מאוד קשה עם הצד הקטגורי שלו, שהכל זה או-או, חיים הרבה יותר דיאלקטיים. ואני זוכר שהוא אמר משהו שמאוד דיבר אליי, הוא דיבר על ההיסטוריון האנגלי גיבון, ותמיד הוא אהב להדגיש, כמו שהוא היה אומר על גולדה, מרשעת הזקנה, ועל הדגל הסמרטוט הזה, זאת אומרת, כל דבר היה אג'קטיב קבוע, אז על גיבון אמר שהוא היה אנטישמי גדול, אז לא בדקתי, אני סומך על ליבוביץ', ושגיבון אמר, ההיסטוריון הגדול הזה, שתולדות המין האנושי, תודה. זה תולדות הכישלונות, הפשעים, הטירוף, המחלות, המפולות. וליבוביץ' אמר, הוא אמר חצי אמת. אפילו אותו ליבוביץ'. הוא אמר, זה תולדות כל האיכסה הזה, ליבוביץ' לא אמר איכסה. זה תולדות כל הדברים הרעים, אבל זה גם תולדות המאבק האנושי נגד הפשעים, נגד הקנאות, נגד הכישלונות. אנחנו לא נשכח, אנחנו עסוקים הרבה מאוד גם להילחם בדברים הרעים, גם בתוכנו וגם מסביבנו.
וזה בעיניי אופטימיות עצומה ותקווה. זה נכון שיש את כל הדברים האלה, גם אצלנו בפנים יש דברים מאוד לא טובים ולא נעימים, ולא מפרגנים, אבל אנחנו לא נבקים בעצמנו, בוא תשמח בשמחתו, בכל זאת תעזור לו, בכל זאת בוא נראה איך אנחנו מרימים אותו ממשהו. עכשיו, הדברים האלה הם באמת לא פשוטים, אבל כשאני מחבר את זה לשאלה שלך של גאולה, זה נושא מאוד מורכב. תראה, אני רמב"מיסט. כמובן אני לומד ומשתדל גם דברים אחרים. אני מכבד, מה זאת אומרת, אני מכבד, מי צריך אותי בכלל בשביל לומר את זה? הקבלה ועולם המיסטיקה הם עולם עצום, והם באמת עצומה, אבל אני חושש, אני חרד, אני גם רואה מה הם אנשים מסוימים עושים את זה. מצד שני, אני חושב שיש בחברה הישראלית, וחלק מכותבי המאמרים, אי הגינות, כי כל הציונות, כל החזרה ארצה, ניזונה מהדברים האלה. איזה עם אם לא עם שמלא בחלומות כאלה חוזר לארצו ולשפתו לכל הרוחות? על מה אתם מדברים? ממתי היינו רציונליים? ומי בכלל יודע להגדיר רציונליות? זאת אומרת, משתמשים במונח, אתה גאולתי, אתה מיסטי, אתה משוגע כשנוח. למצוא את האיזון אני לא יודע. אני רק אומר, בהוויה הישראלית ובחזרתנו ארצה, יש ממד עצום של הדברים האלה. עכשיו אני אקרא, כן, תודה, שני שירים יוצרים, מכתבים. מכתבים זה דבר טוב, רק לא כותבים אותם כבר. מכתבים המגיעים אליי דוברים את זמן הסתלקותי. מה שהבאנו אליך יספר עליך לבדו. מנוחת נפשי מגיעה מספר שהשבתי בחדרי למקומו. זה לא קורה לי כמעט. הנה גם בחיים האלה יש בביתי שיבה ברורה, ורק ספר תורה מסוגל להחזיר את זמניו בין היריעות, גלגול לאחור, היפוך לפנים, ושוב הים מכסה את הכל. והשיר האחרון שאקרא, רק שנייה, כמובן שאני, אתה מרשה לי קודם. בשמחה. לא, כי בדרך כלל שאומרים בפני הקהל, ברשותך, אף אחד לא ברשותכם, אף אחד לא מבקש רשות. ברשותכם עכשיו אני אספר. בסדר, אז אני פשוט, היה לי שיר שהכנתי, אז אני אקרא במקומו תפילת בן על אביו. לא יודע למה זה יצא, אבל מגיל מאוד צעיר הפסקתי להיות ילד והייתי מאוד עסוק גם בטובת הוריי, אז לכן זה ייצג אותי גם בנושא של תקווה ובקשה. תפילת בן על אביו. הנה אבי הירא לפניך, מאזהרות אמו ומראשי, ועשוי חלולים חלולים, שכולם יכולים להיכנס בו. ראה את אבי האהוב, אשר כתם ליבו הולם, עד שהוא מכסהו בחוטונת לבנה, וכתם כותנתו נוזל, עד שהוא גונזו במעילו הזכור לטוב. רחם על אבי הנאמן, שבכל החוויות העשויות לשמחת הגפן, הוא מתייק את חרדת תבונתו לדפיה, ואוסר על עצמו את היין. הבית בו קוני, כשהוא פטור בלא גוף, דאגתו יבשה זהירה, נודדת למוחי כנשמה. תודה. תודה רבה. אני חושב שמילות סיכום יהיו מעט מיותרות לאור הדבר הנפלא. אני רק אסכם במשהו קטן שאמר לי פעם חבר. וזה היה אחרי ערב ארוך של שיחה של כמה שעות טובות. והוא אמר לי, דביר, אתה יודע מה הדבר היחיד שאני אוהב בשיחות? שהן מרימות אותך 2 סנטימטר מעל האדמה. אז הוא אמר, הוא עצר רגע והוא אמר, וגם ספר טוב עושה את זה. אז תודה רבה לכם גם על שיחה מעולה, על שירים מעולים, שנתנו הרבה תקווה בעיניי, ורק בשמחה. באמת המון תודה. אתם יודעים, אנחנו רגילים בדרך כלל לארגן מושבים אקדמיים, וקצת לא ידענו בדיוק למה לצפות, האמת, מהמושב הזה, והמון תודה, זה היה יופי. הערה לוגיסטית, אנחנו יוצאים להפסקה של 30 דקות, אנחנו נתכנס פה חזרה ב-6:40 לעוד מוזיקה ולדיון שולחן עגול סביב תקווה בחברה הישראלית היום.